שלום לכולם, ברוכים באים לסיכום הספר I bring nothing to the table של שרה 7, אחת המנטוריות האהובות עליי שהתוודעתי על הדרך האינסטגרם והטיק טוק, ולא מגדירה את עצמה כיועצת זוגית, אלא כיועצת פיננסית. אז היא מאוד התפרסמה ברשת, רכשתי את הספר שלה מאמזון, ככה בשביל לנסות. האמת שהוא הגיע מאוד מאוד קטן, מאוד דק, אבל דווקא נהניתי מזה כי סיימתי אותו תוך שעתיים בודדות ברצף, אז דווקא נהניתי מהחוויה המהירה הזו. סיכמתי לכם כמה נקודות משמעותיות מהספר שאהבתי, ואתן לכם קצת הדגמה על המיינדסט שלה, מה שהיא מאמינה בו, עם כמה נקודות חשובות, ואני מקווה שתפיקו מזה ערך. הגישה שלה קצת שונה, אבל אני מאוד מסכימה עם רוב הגישה שלה. עם אף אחד אני לא מסכימה בצורה אבסולוטית, וגם אתם לא צריכים, אתם יכולים לקחת את הדברים שאתם מאמינים בהם. אז גם אני לכל דבר, אני מתייחסת לזה לא כמובן מאליו, אלא שואלת את עצמי, האם זה נראה לי הגיוני או לא. אז אני סומכת עליכן שגם אתן תעשו את זה. שרה בעצם מאמינה בהיפרגמיה, היא לא מאמינה בחתונה למען אהבה. אם אנחנו נסתכל סביבנו על תרבויות שאין בהם יחסים מיניים לפני החתונה, למשל כמו אצלנו אנשים שהם חרדים, אנחנו נראה שאין שם אהבה. זה לא אומר שבהמשך לא תהיה אהבה כשהם יתחתנו ויכירו אחד את השני, אבל איזו אהבה יכולה להיות שם? בשידוך או בתרבויות שכאלה, זה לא אנשים שהתחברו אחד לשני והתאהבו. אז היא אומרת מראש להתחתן עבור ביטחון ולא עבור אהבה. אוקיי? זה הדבר החכם לעשות לאישה. מה היא בעצם אומרת? את יכולה להתחתן עם אהבת חייך, אם אין לו כסף או תוכנית, את תמצאי את עצמך בחובות, את תהיי עצובה גם ככה, יכול להיות שהוא ילך, אתם לא תוכלו להחזיק את הנישואים האלה ביחד. האהבה הכימית בכל מקרה מתפוגגת, ואת פשוט רק תיכנסי ללופ הרסני, ובכל מקרה תצטרכי אחרי זה ללכת ולהתחתן בשביל ביטחון, כי את אף פעם לא תגיעי לנוחות, יציבות וביטחון. ואם מראש תתחתני עם הגבר שייתן לך ביטחון, את דווקא תלמדי לאהוב אותו ותתחברי אליו, כי הוא ייתן לך את חיי החלומות שרצית, ואת תרגישי בנוח, ותוכלי להישען אחורה, ולהיות האישה שאת, כי הוא יאפשר לך את כל זה, ואז הוא יהיה הרבה יותר מושך בעינייך, ואת תתאהבי בו, גם אם בהתחלה הוא לא יהיה טעם הראשוני שלך. זה בגדול הגישה שלה ליחסים, לאהבה, לנישואים. היא מפרטת פה כמה חוקים, ואחרי זה יש שאלות תשובות בספר, כמעט כל הספר זה שאלות תשובות. קחו הכל בעירבון מוגבל, תראו למה אתם מתחברות, למה אתם לא מתחברות. אני אישית קמתי את החלקים שאני אישית מסכימה איתם, ואני חושבת שהם נכונים. רוב מה שהיא אומרת הוא מאוד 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 נכון. אז החוק הראשון, היא אומרת, אל תעני כששואלים אותך מה את מביאה לשולחן. כשגבר שואל אותך מה את מביאה, מה את תורמת לקשר. את לא צריכה להביא שום דבר לשולחן. את אורחת הכבוד. עכשיו יש כינוי שהיא נותנת לנשים שבונות גבר. מה זה בונות גבר? משתמשות בכסף שלהם, במוניטין שלהם, בשם שלהם, במשאבים שלהם, במשכורת שלהם, בשביל לבנות גבר אחר, לעזור לו. אולי יצא לך גם שיצאת עם גבר ועשית לו טלפונים בעסק או מחירות או עזרת לו בלא שכר. אני רואה את זה כל הזמן סביבי. אז היא אומרת שבובה דה בילדר, היא קוראת לזה בוב דה בילדר, אני אקרא לזה בעברית בובה הבנאית, מלשון בובה הבנאי. אז הן אוהבות את השאלה הזו, ששואלים אותה מה את מביאה לשולחן, כי יש להם תשובה של 5 חלקים. אישה נשית לא עונה על השאלה המעליבה הזו. בובה הבנאית זו אישה שבונה גבר או עם גבר באמצעות הכסף והקריירה שלה. האנשים האלה לא מבקשות מגבר להתאמץ להרשים אותן. הן משלמות חצי מהשכירות, חצי מהמשכנתה, חצי מההוצאות המשותפות, ועוד 15 שנים, כך היא טוענת, הם נתבאסו מאוד, כי הם כבר בנו אותו למשהו שמישהי אחרת עכשיו יכולה להריץ. זאת אומרת, אני למשל ממש עכשיו נחשפתי ביריד שהייתי, הרבה בנות צעירות שהן בנות זוג של מישהו שיש לו מותג של טישרטים, באות 3 ימים ליריד לעזור לו למכור את הטישרטים האלה. אוקיי? הן לא הולכות לעבוד, הן לא הולכות להסתובב עם חברות, או חלילה ללכת למשרה שלהן ולעשות כסף בעצמם. הן באות לעזור לו למכור טישרטים בחינם, כי הן הבנות זוג שלו והן אוהבות אותו. ועל פניו זה נראה נורמלי לחלוטין.
וסופר מקובל ונחמד, ואפילו קצת מובן מאליו, בטח שהבת זוג שלו תעזור לו, גם אני הייתי ככה. אבל מה שרה צודקת, מפה זה רק יסלים. אוקיי, אותה בחורה, למשל אחת שראיתי, בחורה מהממת, ילדה נראית בת 21, עוזרת לה, חבר שלה גם בן 25 גג, למכור את הטישרטים שלו. עוד 15 שנים, כבר שהוא יהיה מותג סטריטוויר מוכר, או שיהיה לו עסק. למה אני יודעת שיהיה לו עסק? כי כבר עכשיו יש לו עסק בגיל 25, הוא בחור שאפתן, הוא מוכר דברים, הוא ביזנסמן, הוא לא עובד בריבר או משהו כזה, והוא כן התפתח עסקית. אבל כבר מעכשיו היא בונה אותו על חשבון לבנות את עצמה. עוד 15 שנים, אוקיי, שיהיה לו כבר מותג, הוא יהיה כבר מיליונר, או איזשהו עסק אחר, היא כבר בנתה אותו למשהו שמישהי אחרת יכולה להריץ. אוקיי, למשל, אם אליי היה מגיע אותו בחור בן 25 עם המותג טישרטים, אני לא הייתי מתרשמת במיוחד, נכון? זה לא היה עושה לי את זה. אבל מישהי אחרת יכולה להריץ אותו עכשיו. אם את כרגע בובה הבנאית, ואת רוצה לבחון את הגבר שלך, במקום חצי, כמו שאתם משלמים עכשיו, שרה אומרת, תני לו לשלם 75% מהחשבונות. כי באופן הזה, לא יהיה לו כסף לעוד אישה. ואם בכל זאת יהיה לו, הסיכוי שיעזוב אותך קטן, אם הוא המפרנס העיקרי. עכשיו שימו לב, בגדול היחסים אמורים להוביל לחתונה, זה גם מן הסתם האג'נדה שלה, כי אחרת זה לא מאוד רציני. אם הוא ישלם יותר, לא יהיה לו כסף לעוד אישה, וגם אם יש לו, הסיכוי שיעזוב אותך קטן, כי הוא המפרנס העיקרי. משהו שהיא אמרה שמאוד מאוד הפתיע אותי, היא לא נגד אגב לצאת עם גברים נשואים, אני מאוד נגד, אז זה משהו שאני בכלל לא מסכימה איתה, ואפילו זה השאיר אותי קצת בשוק, אבל בכל זאת היא אמרה משהו שהשאיר אותי באלם. היא אומרת כך, אם את יוצאת עם גבר נשוי שלא עוזב את אשתו, זה לרוב מפני שהיא תלויה בו כלכלית. לגבר אין בעיה לעזוב את בובה הבנאית, כי הוא יודע שהיא יכולה לדאוג לעצמה, כי היא כבר משלמת חצי מהחשבונות כל הזמן הזה. אז הוא יכול לעזוב אותה, כי היא לא צריכה אותו. אז שימי לב, לא בהכרח בהקשר של הנשוי, אם מישהי יוצאת עם גבר נשוי, אז אם אשתו תלויה בו כלכלית, הוא בחיים לא יעזוב אותה. יש כל הזמן קטע כזה, שאפילו בסרטים שראיתי, שאישה עם גבר נשוי, מתי תעזוב אותה ותעבור אליי, אם היא תלויה בו כלכלית, הסיכוי שהיא יעזוב אותה קרוב לאפס. אם היא לא תלויה בו כלכלית, הסיכוי שהוא יעזוב אותה קרוב ל100. אז גם אם את עכשיו בזוגיות ואת משלמת חצי, הוא מבין שאת לא צריכה אותו, כי את כבר משלמת, יהיה לו מאוד קל לעזוב אותך בשביל מישהי אחרת. לעזור לגבר לבנות את עצמו זה נחמד, אבל זה הופך אותך לחברת צוות, ולא לאישה או לאשתו. לרוב, האישה השנייה של הגבר היא האישה. הראשונה היא השותפה, הזאת שבונה איתו, בובה הבנאית משוכנעת שהיא עוצמתית, כי היא יכולה להביא לשולחן, היא יכולה לפרנס, היא יכולה להביא כסף, היא תורמת לקשר הזה, היא לא כמו הפרזיטיות האלה שלא עובדות חס ושלום. אבל שרה אומרת, אם היא כה עוצמתית, היא בוודאי יכולה לגרום לבעלה לשלם את כל החשבונות. זאת עוצמה. כל אישה יכולה להשיג עבודה, זה לא פלקס לעבוד ולשלם חשבונות עם הגבר שלך. להגיד שהגבר שלך דואג לך כלכלית ואת יכולה לשמור את כל הכסף לעצמך, זה משהו להתגאות בו. היא לא אומרת תהי תלויה בגבר, היא אומרת תהי חכמה. את יכולה לחסוך המון כסף עם בעלך מפרנס, או עם איזשהו עסק אונליין שממנו את יכולה לחסוך. והיא משתפת עוד נתון מעניין. היא משתפת שהגברים מוכנים לעזוב את האישה שלהם בסביבות גיל 45 עד 55, כי האישה כבר מבוגרת להם, והם רוצים מישהי צעירה שתגרום להם להרגיש צעירים שוב. כי הם מרגישים שהם עוד לא סיימו עם החיים. לעומת זאת, האישה בטוחה שאפשר ללכת לישון עם הנטפליקס, ושהיא מסודרת לכל החיים ולא לעשות כלום. היא גם לא רוצה יותר אקשן, היא מאוד סטלד, היא מאוד נוח לה איפה שהיא נמצאת עם הילדים, וזה היא מבחינת הסימה. לא בא לה יותר יחסים, לא בא לה יותר טיולים, היא רוצה להתבוסס בשלה. הגבר, ההפך, הוא מגיע לפיק שלו, הוא עכשיו בשיא הכלכלי שלו, הוא בנה עסק, אולי הוא מכר אותו כבר, הילדים שלו גדולים, הוא רוצה ליהנות, הוא רוצה להרגיש צעיר שוב, הוא לא מוכן לסיים את החיים שלו פה. והאישה חושבת, אני מסודרת לכל החיים.
היא לא. אז הרבה מהגברים הללו משתמשים בנשים כתוכנית כלכלית. אוקיי? משתמשים בנשים כדי לחסוך, כדי להתחלק בחשבונות, לבנות נכסים, לשפר את הדירוג האשראי שלהם, לעבור לשכונה יותר טובה, לדירה יותר טובה, לשדרג את הרכב. הם לוקחים להם שותפה נחמדה עם הטבות מיניות, עם הכנסה זהה או דומה לשלהם. כל זה בזמן שהאישה משוכנעת שהם בונים עתיד ביחד ומתכננים להזדקן יחדיו. אבל האמת המרה היא שהאישה הזאת הולכת להזדקן לבד, והוא הולך לחוות את משבר אמצע החיים שלו עם ילדה בת 25. כשאת בונה עם הגבר שלך, שניכם עם משכורת זהה או דומה, ואתם בונים למטרה משותפת, ואם תסתכלי אפילו על עצמך, אולי זה קרה לך גם, שיצאת עם מישהו ושניכם כאלה בתחילת חייכם, ובגלל שאתם ביחד שמים כסף, יכולתם לקחת דירה יותר טובה, והוא פתאום יכל להרשות לעצמו מחשב חדש, ועוד אוטו, ולחסוך מהצד, ואולי אפילו חוסך לקנות בית, ואת משוכנעת שהוא חוסך לבית שלכם, לרכב שלכם, לחתונה שלכם, הוא חוסך עבור עצמו. הוא בונה את עצמו, ומשתמש במשאבים שלך בשביל לחסוך לשם. בעצם אם הוא יכל לשים 3,000 על דירה, כי מתוך המשכורת שלה, 8 שלו זה מה שהוא יכל לשים, עכשיו את הגעת גם משכורת של 8 וגם את שמה 3, אז עכשיו אתם גרים בדירה של 6,000 במקום 3, עד שדרגת אותו בדירה, ונחשימה. החשבונות שלכם מתחלקים חצי-חצי, הוא יכול לחסוך ארגזים של כסף בחודש, ותאמיני לי, הוא כבר במקביל מרחרח לקנות איזה מגרש, איזה דירה לנייר, איזה משהו, בשביל האישה העתידית שלו. כל זה בשביל האישה העתידית שלו, זה לא בשבילך. ב-90% מהמקרים, אני אומרת לך, ואני לא צריכה גם את שרה בשביל להגיד לך את זה. וזה מה שהיא אומרת חד משמעית. אז שוב חידוד לדברי שרה מהספר הזה. אל תהי בובה הבנאית. תשמרי על העבודה שלך אם זה עוזר לך להרגיש מועצמת, אם את רוצה את זה בשביל הביטחון שלך. תחסכי כסף, אבל תבקשי ממנו לשלם את כל החשבונות. אוקיי? אם את רוצה בהדרגה, תגידי לו לעלות ל-75% ולא חצי-חצי, ואחרי זה את כל החשבונות. ככה, אם הוא יחליט לעזוב אותך בשביל מישהי אחרת או סתם ככה, לך יהיו חסכונות, ואת תוכלי להמשיך לעשות מה שתכננת. אולי תכננת לפתוח עסק, לעבור לחול, לקנות בית, אני לא יודעת מה. אם את מתכננת לבנות משהו, אז תעשי את זה לבד. אל תבני מישהו אחר. היא אומרת שהיא מעדיפה להיות אישה חזקה ועצמאית ורווקה מאשר בובה הבנאית בכל יום בשבוע. למה? כי היא לא תהיה נבגדת בחובות או תישאר מאחור. אתם לא יודעות כמה סיפורים כותבים לי ביום. הוא עזב אותי, השאיר אותי בלי כלום, נשארתי עם חובות 500,000 ו2 ילדים, בלי גט, בלה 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 בלה. אני שומעת את הסיפור הזה 3 פעמים בשבוע. למה? כי יש כאן מישהי שהייתה בובה הבנאית ובנתה מישהו אחר במקום את עצמה. אז מההתחלה שאת מתחילה לצאת עם מישהו, תיידעי אותו ותרגילי אותו שאת לא הולכת להביא כלום לשולחן, ותוודאי שהוא מבין שאת לא הולכת לעשות כלום עבורו. אז אם את כבר בובה הבנאית היום, תניחי את הלבנים, תניחי את הפטישים, לכי לעשות פדיקור מניקור, תישעני על הספה ותגידי לו שזהו. יש לך את העוצמה להגיד לו שאת מפסיקה לעבוד. שרה אומרת שהיא מעולם לא פגשה בגבר איכותי ששואל אישה מה היא מביאה לשולחן. הגברים האיכותיים האלה עסוקים מדי בלהרשים את האישה ולעשות עבורה מאשר לדאוג מה היא מביאה לקשר הזה. קשר זה לא עסקה. הסיבה שאישה לא צריכה לעשות כלום עבורו זה כי ככל שתעשי יותר עבורו, ככה הוא הולך לצפות ליותר ולהעריך אותך פחות. אולי כבר ראית את זה בחיים שלך. למעשה זה אפילו מסרס גברים רבים ואיכותיים אם את מביאה משהו לשולחן, כי הוא מרגיש פחות חשוב. ומעבר לזה, רק כשהוא שואל אותך את השאלה הזו, מה את מביאה לשולחן, מה את מביאה לקשר הזה, כשהוא שואל אותך את השאלה הזו, הוא אפילו מרגיש פחות חשוב, והוא צריך להתבייש אפילו לשאול את זה, כי הוא בעצמו צריך להביא מספיק לשולחן בשבילו, בשבילך, ואפילו לעוד כמה אחרים, אוקיי? לאמא שלו, לאחיינים שלך ולילדים שלכם. אז גבר שרוצה שתהי בובה הבנאית שלו, יבקש ממך לחתום לך על משהו, לשים כסף על משהו, איזשהו פיקדון, איזושהי ערבות,
משהו שהוא לא יכול לקבל עליו אישור לבד, הלוואה, רכב, בית. אז אם קורא לך דגל האדום הזה, תסרבי, ואם אין לך ברירה והוא לוחץ, אפילו תשקרי ותגידי למה את לא יכולה. בדיוק שילמתי סבתא שלי על השיניים שלה, בדיוק עזרתי לאמא שלי עם ההלוואה שלה, בדיוק אני משלמת את החובות שלי על התואר, תחרטטי משהו ואל תחתמי לו על כלום. אני שמעתי סיפורים קשים מאוד. אוקיי, יש לי מכרה שחתמה למישהו על רכב, כי הוא לא יכל לחתום על הרכב שלו, והיא נאלצה איכשהו שהרכב יהיה על שמו. הבן אדם גם התברר כנשוי למישהי אחרת עם ילדים, היא לא ידעה את זה, כל 8 חודשים שהם היו בקשר, והוא גם ברח עם הרכב שלה, וכשהיא איכשהו הצליחה לאתר את הרכב עם איתורית, היא ראתה ברכב אישה שהיא אפילו לא אשתו. אוקיי? היא חתמה לו על מרצדס חדשה, זה לא קרה בארץ אגב, אבל היא כן ישראלית. היא חתמה לו על מרצדס, וכשהיא שמה איתורית ויתרה את הרכב, הייתה ברכב אישה אחרת. זאת אומרת, עוד בת זוג מהצד שיש לו, שהוא נתן לה את הרכב הזה. אל תחתמי לאף גבר על הלוואה, משכנתה, רכב, שום דבר ששם אותך בערבות, שום דבר שמסכן אותך, לא לדירה, לא לכלום, שום דבר, שום דבר. זה כן בסדר שהוא יעשה את זה עבורך, אבל את ממש לא עושה את זה עבורו. זה נגמר רע, פעם אחר פעם את חושבת שזה הדבר הנכון לעשות, כי זה אהבת חייך וזה הגבר שלך, והוא אוהב אותך והוא לא יעשה את זה. את לא מכסה לו את החובות, את לא עוזרת לו כלכלית, את לא נותנת לו כסף. זה נגמר רע ב-99.9% מהמקרים. תסמכי עליי, את תהיי מפורקת רגשית וכלכלית ביחד. את לא רוצה את זה. בחלק השני של הספר יש כל מיני שאלות ששאלו את שרה, והיא עונה את התשובה שלה, בטח שאלות שגם לכם יש אחרי ששמעתם את הדברים הקודמים, אז בואו נתחיל. אז שואלים אותה, בזמנים המודרניים של היום, האם אישה צריכה לעשות חצי-חצי בקשר? אז שרה עונה, מבחינה לוגית, אם אני עושה חצי-חצי עם מישהו, אז מישהו אחר יכול להשיג את החצי השני שלי. אני לא אוכל להיות האישה האקסקלוסיבית של אף גבר שמבקש ממני כסף. אני אהיה במערכת יחסים פתוחה, והחצי שאני שלם כנראה יהיה כסף של מישהו אחר ולא הכסף שלי. אם גבר רוצה שתעשי איתו חצי-חצי כלכלית, את אמורה להיות יכולה לצאת עם גברים נוספים. והרבה נשים תקועות במערכות היחסים האלה עם גברים מאוד עניים שלא דואגים להם כלכלית, והן כועסות בגלל שהם סיבכו את הכל. ועכשיו הם רואות את הטעות שלהן, כי הם גם התחייבו לגבר, גם התעכבו כלכלית, ויש גברים אחרים בחוץ שיכולים לדאוג להם להכל. אין הרבה מה לעשות עם זה ואיך לפתור את זה, חוץ מלהתחיל מחדש עם מישהו אחר. הרבה גברים עניים צריכים את העזרה הכלכלית של האישה בדייטים, בשביל הוצאות מחיה וכן הלאה. אין להם שום שאיפות, שום כסף, והרבה נשים מתעלמות מהעתיד שלהם, ומלהסתכל על איזה סוג של לייפסטייל הם רוצות בעתיד, והן מאפשרות לרגשות זמניים, כמו התאהבות או מישהו חתיך, בשביל להוביל אותן ללייפסטייל שהן לא רוצות עם הגבר הזה. היא טוענת שנשים צריכות לצאת עם כמה גברים, ואם הגבר שלך לא יכול לטפל ב100% מהחשבונות שלך, אז את צריכה עוד אחד, הוא לא מספיק. מישהי שואלת, מה אם לגבר אין הרבה כסף, אבל הוא מנסה לתת לך ממה שהוא יכול? אז שרה עונה, אז הוא תמיד הולך לנסות, ואף אחד אף פעם לא יהיה מאושר, כי הוא תמיד רק ינסה. שאלה נוספת, איזה אישה גרועה יותר, חשפנית או יצנית, או בובה הבנאית? שרה עונה, טוב, חשפנית כנראה מקבלת כסף מגברים, יצנית כנראה עושה את אותו הדבר, אבל בובה הבנאית נותנת כסף לגברים, אז אני מניחה שהתשובה היא ברורה, בובה הבנאית היא הכי גרועה. גם חשפנית יכולה להיות בובה הבנאית, אנחנו לא יודעים את המטרה של הנשים האלה, לחשפנות שלהן, אבל אנחנו מקווים שזה לא בשביל לבנות גבר אחר.
מישהי שואלת, איך את מסרבת לגבר ליחסים אם הוא לא השקיע בך עדיין מספיק? אז שר העונה, את יכולה לסרב לו כמו שאת מסרבת לכל אחד אחר, אישה לא צריכה רשות בשביל לסרב לאף סוג של גבר. האם את צריכה להגיד כן? האם שאת לא יודעת איך לסרב למישהו? ממש לא. פשוט תעני, סליחה, אבל לא תודה. ואז תשני את נושא השיחה ותתחיל לדבר על מה את רוצה מבחינה חומרית, ואז הוא יבין את התמונה. הוא יבין שמשהו חסר לך בשביל להגיע למה שהוא רוצה. מישהי שואלת, גברים גורמים לי להרגיש נחותה ולא מספיק טובה, כי אין לי עבודה. שרה אומרת, תגידי להם שאת לא צריכה עבודה, את צריכה גבר שמרוויח מספיק בשביל שניכם. מה את אומרת על זה? אולי פתאום עכשיו הם ירגישו נחותים ולא מספיק טובים. מישהי שואלת, פגשתי מהגר, יש לו לב טוב, אבל בעיקרון הוא מתחיל מאפס. אני מרחמת עליו, וזה יכול היה להיות כל אחד מאיתנו. אז שרה אומרת, מהפרספקטיבה שלי, אני לא יכולה לרחם על אף אחד שחווה משהו, בטח לא גבר. עכשיו, אם זה היה ילד או מישהו שהוא לא בריא, נפשית או פיזית, אז כן, אני יכולה לרחם עליהם. אבל אני לא יכולה לרחם על גבר גדול וחזק, ואני בחיים לא ארחם עליהם. אם אני ארחם על גברים שמסוגלים לעשות דברים, אז מה? מי הולך להרגיש רחמים כלפי אלה שאנחנו אמורים לרחם עליהם? אני לא יכולה לרחם על גבר בוגר, אין לי שום סימפתיה, אלא אם כן הוא בקומה ונאחז בחיים עצמם. היא אומרת, זכרו, נשים, אתם לא צריכות להביא שום דבר לשולחן. אפילו אל תענו על השאלה הזאת. תגידו לגבר הזה שאתם לא הולכות להביא שום דבר, תעצרו ותתנו לו לענות על השאלה שלו. אם הוא מציין שהוא הולך להצטרך ממך להביא משהו לקשר הזה, תשאלי אותו למה. למה אין לו מספיק בשביל שניכם? ותיעדי אותו שלרוב המקומות שאת מוזמנת אליהם כאורחת, את לא מביאה שום דבר. הנשים היחידות שאוהבות גברים עניים, אלה נשים חסרות ביטחון או לא מושכות שרוצות לשלוט בהם. הרבה מהנשים הללו ישיגו להם את הגבר העני שלהן, שאין לו עבודה או אין לו רכב, רק כדי שהיא תוכל לשמור אותו לעצמה, ותגרום לו להתחנן למפתחות של האוטו כל הזמן. בשביל להיות חופשי ולהשתחרר ממנה, הוא יחזיק את היד שלה בציבור, יתלווה אליה לכל מיני אירועים חברתיים, ישנה את התמונה שלו בפייסבוק ואת הרליישנשיפ סטטוס שלו, אבל ברגע שהוא שם את המקדמה לרכב משלו, נשמה הוא בחוץ. אישה יותר מתרשמת מהיכולת של גבר להרוויח כסף מכל מילה שיכולה לצאת מהפה שלו, או מכל מחווה רומנטית או דייט רומנטי שהוא. היא אומרת שהיא ראתה נשים נותנות כל כך הרבה הזדמנויות לגברים בוגדניים עם כסף, וזה בגלל שלא אכפת להם, הם מעסיקות את עצמם עם שופינג או חופשות. אבל לעומת זאת, נשים עם גברים עניים מתחרפנות, בגלל שהם כבר הקריבו כל כך הרבה ולא קיבלו שום דבר בתמורה. זה ברור שנשים שהן מתעסקות עם גברים עניים, קר שהן יותר עצבניות, ממורמרות ומשוגעות מנשים שהתעסקו עם גברים עשירים. הן הרבה יותר רגועות, הרבה יותר אסופות, הרבה יותר מגניבות ולבושות יותר טוב. אם את לא רוצה לחוות התמוטטות עצבים בגיל צעיר, לכי על ביטחון. אולי חווית את זה אפילו בעצמך. כל אחת שהתחתנה עם גבר עני, יום אחד תתוודע לכך שהיא לא רוצה לעבוד יותר. היא עדיין רוצה להיות חופשייה, לעשות את הדברים שהיא רוצה, אבל היא לא יכולה בגלל בעיות כלכליות. כל אישה הולכת לרצות את זה באיזושהי נקודה. אז הכי טוב זה להתחתן לתוך זה, בגלל שאם את לא, אז את הולכת לעבוד כל החיים שלך ולנסות לפענח איך לצאת החוצה מהברוך הזה במשך כל שערית חייך. שאלה נוספת, האם זה לא אנוכי? שרה עונה, זה מאוד אנוכי, שזה הסיבה שזה בשבילך. זו אהבה עצמית, זה שימור עצמי, זה לגרום לעצמך להיות מאושרת, זה להגשים את עצמך. תתחתני עם מישהו שיכול לדאוג לך ולספק לך עד כדי כך שאת לא צריכה להיות עייפה ומוטרדת כל הזמן. את יכולה להיות חופשייה. שאלה נוספת, זה לא דלוז'ינל, זה לא פנטזיה, כאילו זה מציאותי. אז היא אומרת, כן, זה מציאותי. כל האנשים בשכונה שלי, 90% מהן לא עובדות. זה רק פנטזיה אם את לא גדלת בסביבה
שהיית חשופה לסגנון החיים הזה וראית את זה בעצמך. שאלה נוספת, מה העצה שלך לאישה מכוערת או שגרתית? איך הן משיגות גברים עם אמצעים? אז היא עונה עם איפור ושיער, פשוט תשדרגי את המראה שלך. מישהי שואלת מה זה אומר כשגבר רוצה שתטפחי אותו. אז שר העונה זה אומר שהוא רוצה שתסיימי את העבודה של לגדל אותו, מה שאימא שלו עשתה. היא אומרת, אני לא מנסה להיות עם מישהו ולהגיד לו מה לעשות ושהכל יהיה בסדר, כבר יש לי ילדים. אני לא כאן בשביל לטפח גבר, אני פה בשביל לטפח את הילדים שלי. אם אני מתכוונת להתחתן עם מישהו, אז הילדים יקבלו את הטיפוח, הוא הולך לקבל את החברה שלי. היא אומרת שאם גבר בוגר רוצה מערכת יחסים עם אישה, הוא צריך לדאוג לה. אישה לא צריכה גבר שצריך אותה. מישהי נוספת שואלת, מה אישה יכולה להביא לשולחן? אז שר העונה, אני לא מביאה שום דבר לשולחן, אלא אם כן הוא רוצה שאני אביא גבר נוסף לשולחן, שלא צריך ממני כלום. אישה יכולה להיות מוזמנת לשולחן בתור אורחת הכבוד, וזה הכל. היא יכולה להביא את עצמה. אם גבר צריך שתביא משהו, אז זה לא גבר ששווה את החברה שלך. הוא צריך לחזור חזרה אחורה, ללכת לעבוד, עד שהוא יכול להרשות לו עצמו משהו, חוץ מאיזה מרק עוף. זאת אומרת, אנחנו לא פיקמי, פשוט תגיעי, את לא חייבת אפילו להגיע בזמן. למה? בגלל שאת אישה. מישהי נוספת שואלת, האם את מדברת על הילדים שלך עם גבר, על הפגישה הראשונה? אז שימו לב בנות למי שיש ילדים שהיא גרושה או רווקה עם ילדים וכן הלאה. אף פעם אל תדברי על הילדים שלך בפגישה הראשונה. הם יתייחסו אלייך אחרת, יזבזפו אותך ולא תהיה לך פגישה שנייה. את אפילו לא יודעת עדיין אם הם ראויים בשביל לפגוש את הילדים שלך. אז אף פעם אל תספרי לאנשים על הילדים שלך, עד שאת מרגישה שהם ראויים לדעת את זה ולפגוש אותם. את יכולה לדבר עליהם כשאת מאורסת. לי שזה נראה קצת מאוחר, אבל זה מה שהיא אומרת. שאלה נוספת, איך אני אמורה להגיב כשהוא מזמין אותי הביתה אחרי פגישה ראשונה? אז יונה תצייני שהיה לכם אחלה זמן ביחד וביליתם בנעימים, אחרי זה תסרבי בנימוס, תתנצלי ותגידי לו שיש לך משהו מוקדם בבוקר להיות בו. שאלה נוספת ששאלו אותה, למה נשים ראויות לזה בכלל? ל-level up הזה. אז היא עונה, בגלל שיש גברים שמוכנים להציע את זה. אם הוא לא יכול להרשות את זה לעצמו, מישהו אחר יוכל. אני ראויה לכך, בגלל שאני מרגישה שאני ראויה לכך. ואם אני לא ראויה לכך, אני עדיין רוצה את זה, ואז זה לא משנה שום דבר. בשביל גבר לשאול אישה, האם היא מרגישה שהיא ראויה לזה, זה אומר שהוא לא רואה אותך כמו שאת רואה את עצמך. לכן הוא לא הגבר הנכון בשבילך. הוא לא רואה אותך כמו שאת רואה את עצמך. אז זה לא הולך להיות יעיל לך בשום צורה. אם הגבר הזה לא רואה אותך כמו שאת רואה את עצמך ושאת ראויה, הוא לא הולך להתייחס אלייך יפה כמו שאת היית מתייחסת לעצמך. ואם גבר לא יכול להתייחס אלייך יותר טוב משהיית מתייחסת לעצמך ולהרים אותך ברמה, זה לא הגבר בשבילך. אז כשמישהו שואל אותך, למה את ראויה לחיים שאת רוצה לחיות, אז הוא רוצה שתצדיקי את עצמך בפניו, כאילו הוא חשוב. לא, אני ראויה לזה בגלל שאמרתי שאני ראויה לזה, זה מספיק טוב בשבילי. מישהי נוספת שואלת, למה להיות כל כך שטחית? אז היא אומרת שהיא עשתה ייעוצים עם לקוחות אחד על אחד, ולמי שהיה גבר שהיא פחדה לבקש ממנו שום דבר, כי היא לא רגילה לבקש דברים. אז היא אמרה לה איך לבקש את מה שהיא רוצה, היא עקבה אחרי העצה שלה, וקיבלה דירה, החלבונות שלה שולמו, היא קיבלה טיול מעבר לים, וכל זה כתוצאה מייעוץ אחד. שרה כותבת, אמרתי לה שגבר מעריך אותך כפי שאת מעריכה את עצמך. אם הוא דוחה את הבקשות שלך, תתחילי מחדש ותנסי שוב עם מישהו אחר, ובתקווה שהפעם יהיה לך מזל טוב יותר. אם גבר רוצה אותך, הוא יעשה בשבילך. אם הוא ממש מחבב אותך, הוא יעשה את מה שאת רוצה. ככה את צריכה לשחק את המשחק. את יכולה להשיג כל דבר. לפני שאת שוכבת עם גבר שאת יוצאת איתו, תוודאי שאת מוציאה ממנו כמה שיותר מלפני כן, כי ברגע שתתני את זה, את לא הולכת לקבל יותר הרבה בכלל. לכן היא אומרת, תוודאי שהוא משקיע בך הרבה כסף, וכך הרבה פחות סביר
שהוא ייעלם ויברח. אחרי שהוא יוציא עלייך כבר הרבה כסף, זה ירגיש לו שזה שווה את זה, ואם שני אנשים מקבלים את מה שהם רוצים, אז כולם מאושרים. מישהי נוספת שואלת, האם המיינדסט הזה עושה אותך מכוערת מבפנים? שיר העונה. מה שאנשים מגדירים כחיור פנימי, רק אומר שאת לא בן אדם שמרצה אנשים. אנשים שלא אכפת להם, זה האנשים שלא דורכים עליהם. והם בדרך כלל מקבלים את מה שהם רוצים להשיג בחיים, כי הם לא מפחדים לשאול או לבקש מאנשים את מה שהם רוצים. הם לא משחקים משחקים מטופשים והם מאוד החלטיים. שאלה נוספת, למה את חושבת שגברים ונשים שקרובים בגיל, זה לא יעיל לחתונה ולדייטינג? אז שיר העונה, בגלל שהוא לא יכול לעשות בשבילי כלום. גבר בגילי לא יכול לעשות בשבילי שום דבר שאני לא יכולה לעשות בשביל עצמי. גברים משתבחים עם הגיל. תחכי עד שהם ישתבחו. אל תעבדי איתם כשהם צעירים ולא יכולים לעשות שום דבר עבורך. מישהי שואלת כמה חודשים לחכות לפני שזה בסדר לשכב עם הבן זוג שלי. אז שיר העונה, השאלה צריכה להיות כמה אלפי דולרים הוא הוציא עלייך. כמה כסף וזמן הוא השקיע בך. האם הוא כבר השקיע בך כמה אלפי דולרים? האם הלכת לכל המקומות שרצית לבקר בהם? האם הוא פינק אותך? האם הוא השקע והכיל אותך? האם הוא חיזר אחרייך באופן נאה והרשים אותך? האם הוא משלם חלק מהחשבונות שלך? האם את אקסקלוסיבית איתו והוא אקסקלוסיבי איתך? האם את עדיין עובדת? היא אומרת שנשים שנותנות יחסים בקלות לא מקבלות שום דבר, ונשים שמחזיקות את עצמן מסיימות בכך שהן לא צריכות לעבוד ולא לשלם על שום דבר יותר. הן מסיימות עם בן זוג ומישהו שהשקיע בהם הרבה כסף ומאמץ. אם את נותנת על השבוע השני, את לא הולכת לסיים עם כלום. את רק הולכת להיראות טיפשה, ואת תסיימי שאת טועה אם יש איזושהי דרך לפתור את זה, אבל לא, הוא נעלם, את צריכה להתחיל מההתחלה. את חייבת שתהיה לך איזושהי מטרה בגישה שלך לדבר הזה, והמטרות שלך צריכות להיות כסף, לא לעבוד, ושכל החשבונות שלך יהיו משולמים. אל תשכבי עם אף אחד עד שלפחות אחת מהמטרות האלה לא נענו. נשים כל כך נסחפות למה שגבר רוצה או אומר, עד כדי כך שהן שוכחות את המטרות שלהם. אחרי גיל מסוים נשים מעדיפות שיהיה להם יותר. הן רוצות להיות מסוגלות להשוויץ בבן זוג שלהם, ולא לתרץ תירוצים בשבילו. כמו שגברים נהנים להשוויץ איזה יפה האישה שלהם, את רוצה להשוויץ עליו, אבל אם הוא לא נותן לך שום דבר להשוויץ לגביו, אז את לא הולכת להיות מאושרת. אנחנו לא הולכות לתת שום סוג של כבוד לגבר שלא מגיע לו שום סוג של כבוד. אז נתתי לכם טעימה מהרבה שאלות מעניינות שהיו בספר. אם אתם רוצים עוד, אני ממליצה לכם לעקוב אחריה בערוץ היוטיוב שלה, יש לה הרבה סרטונים מעניינים. הספר מאוד קצר, אני חושבת שהסרטונים שלה נותנים יותר מענה, אבל סך הכל הספר נחמד וערוך בצורה נורא תמציתית. אני מאוד מקבלת ממנה השראה. אני כן לוקחת הרבה מהדברים בעירבון מוגבל, אבל כמובן הרבה מהדברים היא מאוד עזרה לי, פתחה לי את העיניים, והיא מנטורית שאני מעריכה מאוד מאוד. מקווה שהספר הזה חידש, העיר, או חיזק לכן איזושהי נקודה. אז נתראה בסיכום הבא. תודה רבה.